Happy Daylight Warriors. Zohar Behar, verse 57. ובגין כך, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית וגומר? מה כתיב? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים, ועשת ועשתה מבעלה, מי ועשת, אלא לאפקה ה, דאית לה שמיטה ונייכה, ולעבד עבידתה. כתיב, ראו כי אדוני וגומר, נותן לכם ביום השישי לחם יומיים וגומר, כגוונה דה וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית וגומר. Verse 58. רבי חיה ורבי יוסה, הבו אזלה בערכה, פגעו באהוד תורה, אשכחו תרא גברי דהבו אזלה, עד הכי חמו חד ברנש דהבה עתה, ואמר לון, במתו מנייכו, הבו לי מזונה פיתה דנהמה, דהנה תרן יומין, דטעינה במדברה, ולה אכלנה מידי, אשתמית חד מעינון תרא גברי, ואפיק מזונה דאיהו הייתה לאורך, ויהיב לה, ואכיל ואשקה לה. אמר לה חברי, מה תעביד מן מזונה? דהא אנה דידי אכלנה. אמר לה, ומה עלה דידך? אנה אזיל, יטיב גבי, ההוא מסכנה, עד דאכל כל מה דהבה גבה, והוא נהמה דהשתער, יהב לה לאורך, ואזל לה. Verse 59. אמר רבי חיה, לה ברא קודשא בריחו, דמי לדה התעביד על ידן. אמר רבי יוסה, דלמה דינה התגזר על ההוא ברנש, ובאה קודשא בריחו, לזמנה קמה היי, בגין לשזבה לה, עד אהבו אזלה, לאה ההוא גברה באורחה, אמר לה חברה, ולה אמן הלך, דלה תיתן נהמה לאחורה. אמר רבי חייה לרבי יוסה, המזונה גבן ניהב ללמחל. אמר רבי יוסה, תבעה למפק מיני זכותה, נזיל ונחמה. דהה ודאי בכפתורי דדה תפסה, דמותה התאחיד, ובאה קודשא בריחו לזמנה זכותה בגין לשזווה. Verse 60. עד הכי יטיב ההוא ורנש, ונעים תחות חד אילנה, וחברי התרחיק מיני, ויטיב בדרך אחורה. אמר רבי יוסה לרבי חיה, השתה נתיב ונחמה, דוודאי קודשא בריחו בעלה מרחש לניסה, קמו ואוריחו, עד הכי חמו חד תפסה בשלהווה כאם גבה. אמר רבי חיה, וווי על ההוא ברנש, דהשתה ימות. אמר רבי יוסה, זכאה ההוא ברנש, דקודשא בריחו ירחיש לניסה, עד הכי נחת מאילנה חד חיוויה, ובאה למקטלה. קם ההוא תפסה עלה וקטלה, כסתר ברשה תפסה, ואזל לה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.